שלום לכולם, כאן עמית אופיר, ואני רוצה לדבר איתכם היום על אחת הטעויות הכי נפוצות שקשורות להוצאה לאור של ספרים. ואני מדבר בעצם על בחירה של שותף, בדרך כלל השותף הלא נכון. רוב האנשים שמוציאים היום לאור ספרים, אנחנו מדברים פחות או יותר על 7,000 ספרים בישראל שיוצאים מדי שנה, ורוב האנשים עוברים את התהליך השגוי או הארוך או הכושל, פשוט כי הם לא יודעים באמת את הדרך הנכונה, אין להם מישהו שילווה אותם, בדרך כלל הם נסמכים או סומכים על אנשים שהם השותפים, לוקחים שותף שהוא שותף לא נכון, וכתוצאה מהליווי שלו וההכוונה שלו, בעצם מגיעים לספר שאין לו שום פוטנציאל למכירה. מה שקורה לרוב זה שחנויות הספרים עודפות חזרה את הספרים, גם אם הם הכניסו אותם למדפי הספרים, אז תוך זמן קצר בעצם הספרים האלו יוצאים מחנויות הספרים, חוזרים לסופרים, ומה שקורה זה שהסופר יוצא עם תשלום מאוד מאוד כבד של עשרות אלפי שקלים, ונשאר עם מלאי של בדרך כלל 1,000 ספרים. זה בדרך כלל מה שההמלצה הנורמלית שממליצות הוצאות הספרים לאור, המלצה גרועה ביותר. אז אם אתם עוברים איזשהו תהליך שהוא דומה, אתם מרגישים שהשותף שלקחתם לדרך הוא שותף לא נכון, מאיזושהי סיבה, התשובות שאתם מקבלים הן לא תשובות ברורות, אתם מקבלים תשובות שצריך להשקיע עשרות אלפי שקלים כדי לייצר ספר, התהליך הזה לוקח לכם הרבה מאוד זמן. במיוחד אם עברתם אותו כבר ואתם עומדים להוציא את הספר הנוסף שלכם, אז אני רוצה להזמין אתכם לחשוב טיפ טיפה שונה. דרך הפעולה שלי היא אחרת לחלוטין, אני לא הוצאה לאור, אין לי שום אינטרס להוציא את הספר דרכי באיזושהי סיבה. אני בסך הכל מלמד אנשים איך להתנהל בצורה אחרת בתוך העולם הזה של עולם הספרים, והמטרה שלי זה שאתם תצליחו, אין לי שום אחוזים, אין לי שום שותפות בעצם ביחד איתכם בתוך הדבר הזה, למעט המסע שאנחנו יכולים לעבור ביחד, ובמסע הזה אני אוכל להסביר לכם את צורת העבודה שלי שעוזרת לי לייצר הרבה מאוד כסף מספרים, גם בארץ וגם בעולם. ידע שאין להוצאות לאור, ידע שאני לא מכיר אנשים שעובדים בצורה שאני עובד בה, בהרבה מאוד מישורים, לא רק במישור אחד. אז אני לא מדבר רק על אמזון, אני לא מדבר על חנויות הספרים, צומת ספרים וסטימצקי, אני מדבר לקחת את הספר, את הידע שלכם, ולמנף אותו בעצם דרך הספר הזה, גם להכנסה פסיבית, גם להכנסה אקטיבית, וגם לערוצי הכנסות או ערוצי פעילות נוספים, שהם לא בהכרח קשורים לספר, אבל הם קשורים לתכנים שיש בתוך הספרים האלו. וזהו, אני אלמד אתכם את כל השיטות, אני אראה לכם איך העסק שלי עובד, ממש הצצה נדירה למאחורי הקלעים של העסק שלי, שמאפשר לי לטייל בכל העולם, ליהנות מהכנסה פסיבית, לעזור להרבה מאוד אנשים בדרך, ולעשות את הדברים בצורה מאוד מאוד זולה, מאוד מהירה, מאוד איכותית, וזהו. אז אם מעניין אתכם לעשות את התהליך של הוצאה לאור, עם ליווי של מישהו שכבר מכר למעלה ממיליון ספרים ולא מוציא לאור, שבעצם משמש כבית הפקה או הוצאה לאור קטנה שאחר כך תעביר את הספרים שלכם לחברת הפצה, ולא יהיה לו שום נגיעה לכמה נמכר, מה נמכר, כל הדברים האלו, הרבה אנשים נכווים מהם, ובסופו של דבר התהליך הכושל הזה גורם להם לא להוציא ספרים נוספים ולחתו לייעוד שלהם, להגשמה שלהם, לדברים שהם אוהבים לעשות. וזה מבחינתי שליחות שלי להעביר את האנשים תהליך אחר לחלוטין, לספק לכם תשובות שאחרים לא ייתנו לכם, יש להם אינטרסים שונים לחלוטין ממה שאני יכול להציע לכם. וזהו, אם מעניין אתכם, אז אני אשאיר את כל הפרטים, איך להתקשר איתי ואיך אני יכול לחסוך לכם עשרות אלפי שקלים בתהליך שלכם, ולעשות אותו בצורה הרבה יותר נכונה, מדויקת, רווחית, זולה וכל מה שצריך. אז להתראות בינתיים, שיהיה לכם יום נעים ובהצלחה עם הספר.